ראיתי את ההרצאה. הוצאת 10 מיליון. בדיוק. והחלטתי שאני רוצה לנסות טבעונות. בואי נלך על זה. אם את יכולה לעזוב את האיפור כבר? תודה, תודה, תודה. למה לא שמת עדיין מגפיים? איזה מגפיים? כאלה יפות. אם את יכולה לשים את המגפיים כבר? אני שמה, אני נועלת. לא שמים מגפיים, מפתח זיו, אני נועלת נעלה, אמא. אז הגענו לחוות החופש. אוקיי. עומרי דיבר בהרצאה על תעשיית המזון מן החי, כל הבעלי חיים, תרנגולות, כבשים, עגלים, נכון? נכון. אז מהתעשייה הזאת יש גם ניצולים. בעלי חיים שיוצאים בריאים ושלמים והם מגיעים לפה. וכאן הם גדלים, ואנחנו יכולים לבוא ולבקר אותם ולראות אותם. בשביל זה בנוי כאן היום. על כביש החוף! די, די, נשאיר שוטף את הנופ. שלום! אילנה, היא עובדת בחווה. מה קורה? תאהב אותי יותר או תאהב את אוריאן יותר? לא, אין סיכוי, יבש לי את הצורה. וילי, אתה יודע שזה שם מאוד יפה? זה מטורף, איך כאילו את יודעת הכל על כולם, ואת כל השמות, ובאמת כל הכבוד לך, אילנה. שלום. וואו! הוא רוצה תשומת לב, אז הוא אוהב לשחק. רק צריך להיזהר מהקרניים שלו, זה הכל. אם אני ואתה הולכים לפתח זוגיות, זה לאט לאט. זה נראה לי שזו הפעם הראשונה נראה לי בחיים שלי שאני רואה חזיר. נראה לי בחיים לא פגשתי ככה חיות כאילו שהם לא כלבים וחתולים. אולי עכשיו אני קצת פחות נגישה אליהם, כי זה פעם ראשונה שלי, ואני מניחה שאם אני אבוא לפה עוד פעם, פעמיים, אני כבר אלטף את עדן, ואני ותמיר נקפוץ ביחד, נכון? כמו שעומרי דיבר עליו בהרצאה, של להתחבר מחדש, כי אנחנו לא נחשפים לבעל חיים. זה בדיוק הנקודה של כל הדבר הזה. בחיים אני נחשפתי לתתי לחיה שהיא לא כלב. היי בילי, באתי להיות איתך, מה, אתה רוצה גם להיכנס? תכיר, זאת אמא שלי, רויטל. יש פה כמה כאלה שלא נטים אחד על השני, כמו אנחנו. בסדר, גם אני לא מתה על אוריאן, אוריאן זה מההתחלה. ממש ממש מגניב, כאילו לראות שלכולם יש כזה את המקום שלהם, את החדר שלהם. וואי, וואי, וואי. בואי, היא מאוד מאוד אוהבת תשומת לב. את רואה שיש לה רק רגל אחת? אוי, מתוקה. רגע, רגע, זוזו, אני צריכה לשים לכם באוכל שלכם. אוי! קים, אולי נעשה תחרות, אה? תדליק אותי. לא, כי את הולכת להפסיד. אל תעוף עליי, מתוק. דיקלה, תביא לך איזה פותחת. אני ממש אעודד אותה. אני אפילו אעזור לה, אני אגיד לגור, דיקלה. נו, אז איך היה היום שלך? מטורף. צמחונות, טבעונות. התהליך הזה הוא לא קורה ביום, וכאילו דווקא להגיע לכאן, באמת, אני אומרת בלב שלהם, זה תורם. וזה לגמרי פתח לי את הלב עוד יותר. זה באמת מדהים. זה שפנית אלינו, אנחנו חיים בשגרת חיים, אורח חיים מסוים, ומאוד נוח לנו לבוא ולהישאר בו, ולא לפתוח את הראש, ולא להיפתח לדברים. וזה באמת משהו מיוחד שיש בך, וזה לא מובן מאליו, וזה מקסים וזה מרגש. ואנחנו באמת שמחים שעשינו את הדבר הזה פה ביחד. הכנו לך גם הפתעה קטנה. איזה מזל. מפתח, אם אתה רוצה להפתיע אותי. מפתח, קדימה. כן. הכנו לך הפתעה. יו! יו! תכף תגידו לי שזה בילי, כי הוא מה זה דומה לו. זה כזה חמוד. תודה, נשאר לי, תודה רבה רבה רבה.